בתרומון, בתנשא, בתהדר, בתעלה, בתפתרון, שמי בקודשה בריחו. לילה ממקום ברכתו, שירותו, שתיפותו, וכלתו, תעניר, ופעלמן, וגברו עומד. יקש רוחו רבו, מין שמיון חיים, בסובו, בישועו, בקומו, בשבוחו, וברבועו, וכולו, וסליחו, חררו. ולצח חצר לנו, כל עמו ישראל, עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ויהיה ברוך אדוני מבורך לעולם.